חדשות ספורט יום שישי 23 בנובמבר, הקשר הסרבי ההתקפי אורוץ' ניקוליץ' בן ה-25 סיכם את תנאיו בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל, והוא צפוי בתקופה הקרובה לחתום בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. גובהו 1.85 מטר, הוא שיחק בעבר במחלקת הנוער של פרטיזן בלגרד, כמו כן הוא שיחק בקבוצות הונגריות, ואפילו פאולו סוזה אימן אותו בעבר. כמו כן הוא שיחק בקבוצה סרבית, החל משנת 2016 הוא שיחק בקבוצה הבלורוסית מינסק. הוא צפוי כאמור לעבור לקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל ולחתום שמה. נאחל המון בהצלחה לשחקן האדיב והמצוין הזה. כדורגל, יובל נעים, רשמית ומאמן מועדון ספורט אשדוד, נאחל המון בהצלחה למאמן האדיב והמצוין הזה, יובל נעים, שהוא רשמית כאמור מאמן מועדון ספורט אשדוד. כדורגל, משחקי הכנה. אתמול במשחק הכנה ניצחה רעננה 3-0 את קטמון. היום במשחק הכנה ניצחה קבוצת מכבי חיפה הבוגרת 7-0 את קבוצת הנוער של מכבי חיפה. קביצה עם צמד שערים. כדורגל, בסוף השבוע ובתחילת שבוע הבא לא יהיו משחקי ליגת העל. מחר במשחקים מרכזיים בליגה הספרדית, אתלטיקו מדריד מול ברצלונה, ואיבר מול ריאל מדריד. מחר במשחקים מרכזיים בליגה האנגלית, וסט-אם מול מנצ'סטר סיטי, וטוטנאם מול צ'לסי. מחר בשעה 10 בערב שידור ספורט 2 יהיה משחק הגומלין של גמר הליברטדורס, כאשר ריבר פלייט תארח את בוקו ג'וניורס במשחק הגומלין של גמר הליברטדורס, ואז נדע מי יהיה אלוף הליברטדורס. במשחק הקודם היה שוויון 2-2 בין הקבוצות, ומחר כאמור משחק הגומלין. כדורסל, מחר בליגה הישראלית בכדורסל חולון מול בני הרצליה. הפועל באר שבע מול הפועל ירושלים. הפועל אילת מול עירוני נהריה. כדורסל, יורוליג, אתמול ביד אליהו הפסידה מכבי תל אביב לפנרבחצ'ה 70-74. טניס, גמר גביע דייוויס, קרואטיה מובילה 1-0 על צרפת בגמר גביע דייוויס. הערה, בצד שמאל למעלה של סרטון זה יש הפניה לסרטון אחר שלי. הסרטון האחר שלי מדבר על שלושה מצבים בהם נבחרת ישראל יכולה להפיל לשלב הפלייאוף של ליגת האומות. מספיק שרק אחד מהמצבים יתקיים כדי שנבחרת ישראל תוכל להפיל לשלב הפלייאוף של ליגת האומות. עד כאן חדשות ספורט.